שבוע טוב, יום ראשון היום. 14 ביולי 2013, זין באב תשע"ג. 14 ביולי, זה היום, נכון? היום יום הבסטיליה. אתם מוזמנות להישאר לחגיגת צרפת כאן. אנחנו חוגגים את יום הבסטיליה עם אורחים נכבדים. קודם כל, השגריר לשעבר בצרפת דניאל שק, בוקר טוב לך. בוקר אור. העולה החדש והקסום, איתן? איתן בן חמו. כמה זמן אתה בארץ? מתי? לפני שנתיים. שנתיים אתה בארץ. איך בינתיים, איך אתה מרגיש פה, איך? טוב. כן, אתה אוהב את החבר'ה הישראלים? כן. לא מעצבנים אותך בחוף וזה? יופי. חכה, זה עוד יגיע. לאט לאט. ופאולין שבל איתנו. אשת קולינריה, שפית, זה עיתונאית תוכן, נכון? יש לך הרבה מאוד... לא שפת, אבל אשת קולינריה. מבחינתי את שפית, עם כל מה שהבאת כאן, תשמעי התואר כבר פה. אז תכף נטעם ונדבר על זה, אבל קודם אנחנו רוצים לברך את שגריר צרפת בישראל, כריסטוף ביגו. בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב, אורלי גיא. איך אתה חוגג? How do you celebrate this day? How do you... Well, we are going to have a great party this evening with 2,000 people under the auspices of President Shimon Peres. And a lot of French and Israeli that will join together. There will be a firework and, of course, the French cuisine, some music, a DJ, and of course, we'll have a very nice moment together. And we're not invited. אומר השגריר הצרפתי שחוגג עם נשיא מדינת ישראל. פרס, לא מזמן לא חגג. הקולינרי עם מיטב המזון הצרפתי. אגב, יש לנו פה שנסונרים, תכף אנחנו גם נשמע כמה שנסונים. וברט, תכף אני גם את זה אביא לך. את הכובע שכחתי, נו, רציתי... אני מאוד רציתי להיות בשיחה עם השגריר לחבוש את הכובע. קודם כל, שמותיכם? איליה. איליה ו? בני. איליה ובני, אוקיי. ואתם מסתובבים ושרים שנסונים ברחבי המדינה? לא, אני תלמיד שלו. ברצינות. כן. אז מה נשמע עכשיו? תלמיד מוכשר מאוד. מה תנגדו? לוויין רוז. קדימה. יותר בשקט עכשיו. מה שקורה זה ככה, אנחנו עכשיו היינו אמורים לעשות מצד התונה הגדול, אנחנו נקליט את זה עכשיו איתך, נשדר את זה מחר. בסדר? את כל הפרטים על איפה מסוכן, איפה פחות מסוכן, איפה טעים, איפה בריא וכל זה? בסדר? בסדר. אוקיי. נשמח גם תחווי דעתך על מעשה דעה להתפאר של פאולין. תגידי, העוף הזה? זה לפולו פה. זה של הארי הרביעי, חלם שלכל צרפתי יהיה לזה על השולחן. פעם בשבוע, ואחר כך עשו חישוב של... לפול או פה. לפול או פה. נראה נפלא. יפה. ועל רקע הצלילים העצומים האלה אנחנו נתחיל להיפרד, נכון? אנחנו כמו אותך נקליט, נשדר את זה מחר. קיבלתי הודעה מאוד משמחת מאוניברסיטת בר אילן, דובר עבודת סטודנטים. הבחינה בבניין 605, חדר 104. המון המון תודה לכם. בהצלחה, מאמי. טוב, עוד מעט נתחיל לעלות לטלפונים שלכם בקו הידידות עם אנשי הקרן הידידות, ננסה לטפל בבעיות שלכם. מחר 6:25 בבוקר אנחנו מתייצבים כאן לשירותכם. תודה רבה על הצפייה, שיהיה לכם יום שמח. ויב לה פרנס. קדימה.